תגיד לי, אתה מכיר מישהו שמכיר מישהו שיכול לארגן לי הנחה? מי פה מכירה מישהי בדיבור אישי? שותף שלי חייב איזה טובה. תגיד לי, אתה מכיר די-ג'יי כי כבר יש אולם וסגרנו תאריך לחתונה? וואלה, הוא אימר על האחת הנכונה. מזל טוב! תעשה איזה מצווה. אם אתה בדיוטי פרי, תארגן פקט. היא אוהבת לקבל מתנות, תשלח בגט. כולנו אוהבים לחגוג, תבוא מיד. אחד בשביל כולם וכולם בכל אחד. רק שנצא לרקוד